שומעים שזה ישראלי. נמשיך עם האירוויזיון, כן, היום ברור. חצי הגמר, ובשבת הגמר אנחנו לא נוכל לחגוג את זה יותר. אז בוא נעשה אייטם אירוויזיון. חידון? וחידון, וחידון ביני לבינך. יאללה. אם בזה אני מפסיד, תקשיב, הסיפור שלי גמור בתקשורת. אין לי מושג, דודי פאטי מחוקר המוזיקה הישראלית, מעריב, בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב, חברים. תראה איזה הבדלים, לפני שבוע עלית על שירי זיכרון. כן, כן, טוב. למרות שתקשיב, ראיתי איתך... ככה זה במדינה שלנו, אתה יודע, שמחה ועצב. זהו, דודי, ראיתי את חצי הגמר הראשון, אני לא בטוח מה יותר עצוב מבחינה מוזיקלית. האמת שאני ישנתי באותו זמן. כן? אתה לא חובב אירוויזיונים כחוקר מוזיקה? תראה, אני חובב את האירוויזיונים של שנות ה-60, 70, 80, וקצת את... לא, רגע, אבל אני רוצה להגיד משהו על מה שהוא אומר, פתחי. כי היום שמעתי איזה כתבה לאירוויזיון. צריך לזכור, פעם באירוויזיון הופיעו, פאקינג להקות, אבא הופיע באירוויזיון, אתה יודע. תזמורות חיות גם, תבין, תזמורות חיות, לא היה פלייבקים, והמייה, וכל מיני דברים כאלה. זה היה ברמה פעם. יאללה, מה שמדהים, דודי, מה שמדהים באמת, זה, סתם עכשיו ברצינות, זה אומנים שבאמת בסוף יעשו שיר מול 500 מיליון איש. למה לא לעשות שיר מטורף שיזניק לך את הקריאה, ולא את הפח זבל הילדותי הזה? הם לא חושבים שזה גרוע. הם חושבים, הם יודעים שזה לא. לא. הם יודעים שזה לא יהיה להיט, נו, באמת. הארבע פולניות האלה... שיר ענק. כן, אבל... לא, אז לא אלה, אבל אלה, ההוא שעלה יחף. זה תמיד... אולי נראה לי שקירה מהבודדות שבאמת פיתחו קריירה בתקופה האחרונה, אתה יודע, האחרונה יחסית. אה, שקירה התחילה באירוויזיון? בטח. וואלה, עם איזה שיר? לא נוכל. My hips don't lie. סתם, לא. טוב, יאללה, דודי, יש לך איזה חידון בשבילנו על האירוויזיון? אנחנו עושים בינינו. יאללה, בוא נראה חידון. אנחנו מדברים על ישראל, נניח, באירוויזיון. לא, לא ישראל דווקא. מה שאתה רוצה? מי זכתה באירוויזיון ב-73, כשאילנית השתתפה לראשונה עם אישה? איזה מדינה זכתה? איזו מדינה, איזו גמרת, איזו מדינה. דודי, תוריד. מה, אנחנו לא... דודי, תוריד רמה. זה צריך להיות רמה, אנחנו לא גייז. לא, לא, אתם מכירים, נו, מה? אתם מכירים את אנמרי דוד? צרפת. יו, זה... לוקסמבורג. לוקסמבורג. אפילו... רגע, אנמרי... זה קונטרס, מה, זה קלאסיקה... קונטרס, שבבזבריה. כן. אוקיי. אז נלך על משהו יותר ישראלי. משהו יותר קליל, כן. משהו יותר קליל. מי השתתף באירוויזיון ב-76? מאיפה אני יודע? מה אתה חושב? זה מה שנקרא תאום ציפיות. רגע, כי אנחנו חשבנו שתגיד את זה. כן, למי יש טלטלים? מה היה השיר השני של יזהר כהן שהשתתף באירוויזיון? כן, דברים כאלה. עולה, עולה. אוקיי, אז נרד לרמה של גנון. כן. אז עם אלו שירים יזהר כהן השתתף באירוויזיון. הבני בי, ועולה, עולה. עולה, עולה. אני ידעתי. אוקיי, עם אלו שירים אילנית השתתפה באירוויזיון. אופה, אין רגע, יש עוד אחד, יש עוד אחד, רגע, יש עוד אחד, יש את אי שם ויש את... נפרדתי מאילן. אהבה היא שיר לשניים, בסדר. יו, שירו השמיים, אהבה היא... עם איזה שיר סלמו ארצי השתתף באירוויזיון. את עולה כמו שמש. איזה שיר אבל, איך קוראים? את ואני, יש. זה על זה שלי. אתה יודע על השיר, אבל אתה לא יודע את שם השיר. כן, עוד אחד. כמה מחברי להקת כוורת השתתפו באירוויזיון? יוני רכטר ניצח, הוא לא יכל לעלות בבמה. למה? כי יש מקסימום 6 או 5. נכון, אתה יודע שבגלל זה שלווה? כבול זה, אז... אמרו לי שגם בגלל זה, לא רק בגלל עניין שמירת השבת, גם בגלל כמות המשתתפים, להקת שלווה לא יכלה להשתתף בגמר. בסדר, הם היו מוותרים על מישהו. אבל נראה לי שכבר העניין הזה של ההגבלה, אתה יודע, של המספר כבר יותר גמישים. אוקיי, יאללה, תן לנו עוד משהו, זה כבר היה כיף. אוקיי, אז ממנו שירים, אבי טולדנו ייצג אותנו. אורה, ו... ואין כיוצר. וקוראים לי אבי טולדנו, סתם לא, מה עם חיים? לא, רגע, רגע, הוא הלחין, הוא הלחין שיר, הוא הלחין שיר מדהים. שנה אחרי זה. כן, הוא הלחין את השיר... רגע, אורה זה שלו, נכון? אורה זה שלו. אורה, הוא הלחין אחרי... אגב, זה נצר לשידור אורה, אתם יודעים, בפינלנד. למה? כי כל פעם ש... כן, אורה זה זונה. וכל פעם ש... אז בטלוויזיה הראו אותו שר את זה, אז חיבו את ה... תקשיב, זה הסיפור. הכי מצחיק. אורה זה זונה, והי, שזה האם ההי, זה לקוח. די, לא. רגע, אז איזה שיר, אנחנו לא יודעים. רגע, הוא... חי, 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 עמי. אמרתי חי. הוא אמר חי. אמרתי, כן, נו, תמשיך. יאללה, תמשיך.
כן, זה מעולה, זה שאלות כיפים. איזה שיר צמד הבטלנים? הוא פעולה, הוא פעולה. אז הוא עולה חמש. הלו, זה הגן שלנו סגור, סליחה. אגב, השיר הזה, בקדם אירוויזיון, הם שניהם ילבדו את זה בדקה ו-17 בערך. דאפנר התבלבל עם הבית, וקושניר אמר את הבית הנכון, ואז שניהם שרו שני בתים שונים לגמרי. אני רק רוצה להגיד לך שאני ואח שלי יועד זכינו בתחרות כישרונות צעירים בבריכת הפולה, בכדור כדורגל. ככה קראו לזה, אז כדור כדורגל, לא אמרו כדורגל, בביצוע של הוא פעולה. בסדר, שתום תפח. כן, רגע, יש פדיחות באמת גדולות, נכון? תגיד, אני חייב לדעת, גילי מגילי וגלית, הוא בסדר? הוא בסדר, הוא זמר אופרה באופרה הברית היום, בימינו. באמת? כן, כן. חשבתי שהוא איזה יועץ מס, חשבתי שהוא משהו כאילו שנעלם כזה. לא, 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 הוא עזב את ה... בוא נגיד שהוא נכנס לאלם, אתה יודע, ילד פתאום בבמה הזאת, נתקע לו המי... חשבתי שיש לו מוסך גילי המזייף או משהו, אני לא יודע, משהו כזה שדבק בו. כיוון פרונט. אה, נסכה, ב-12, עזבו אותו. רגע, יאללה, עוד שאלות, עוד שאלות. אתה שואל כזה... חידון גם. חידון, לא טריוויה. לא, פתיחות. אוקיי, חידון, בוא נעשה חידון. עם איזה שיר דפנה דקל יצגעו. זה רק ספורט. לא, זה רמה נמוכה, אחי. רגע, רגע, אבל פה היה סיפור בזה רק ספורט. זאת אומרת, מוכרת, או יותר נכון איזו להקה מוכרת, פספסה שני שירים זוכים באירופה. אבא ניבי. הכל עובר חביבי, התכוונתי. יפה, יפה. תודה רבה. תודה רבה. איזה שירים? רגע, גם ירדנה הרזי פספסה. ירדנה הרזי פספסה את הללויה, אתה יודע למה? נועם פתחי? למה? כי הציעו לה להנחות. הציעו לה להנחות את האירוויזיון, אז העדיפה להנחות. הכל עובר חביבי לא לקחו את... הלילה, לא, הם עשו הלילה. את הלילה ואת וואטרלו. אגב, נו. איזה זמר מאוד פופולרי, בריטי, השתתף פעמיים באירוויזיון. אלטון ג'ון? לא. בריטי, אתה אומר. בריטי, אז לא סרנגה? היה בארץ, פעמיים, כמה פעמים, 4 פעמים, 5 פעמים. מי, איך קוראים לו? מוריסי? לא, זה ששר את אנג'לס. רובי וויליאמס? לא. רגע, רגע, תן לנו את זה, שנייה. זמר בריטי. זמר בריטי. אני יכול לתת לכם רמז. תן. מתחרה של אלוויס פרסלי. קליף ריצ'רד. נכון. תודה רבה. Congratulations ו-Power to all our friends. תודה רבה לך. יש לך עוד שאלות? זאת כשאירופה הייתה מחוברת לאפריקה, שעוד לא יפרדו היבשות. מה שאני אוהב אצל זימרי, שאם הוא מפסיד בחידון, הוא מתחיל לסנוע את החידון. אני לא יודע, אני לא מוסד. יאללה, נו. עוד שאלה. יאללה, אחרונה, אחרונה. איזה שיר, שיר עם מימון נצגע אותנו. שקט שנשאר, נו באמת. בסדר, נו באמת. עם איזה שיר נינת נצגע אותנו? נינת? כן. רגע, באיזה שנה ישראל לא השתתפה באירוויזיון? אופה, יצא על יום הזיכרון. יפה, יפה, 80, 80. 80, אני. יפה. זה יצא על יום הזיכרון, וגם זה היה צריך להיערך בארץ, אבל לא היה תקציב. נכון, אז בגלל זה גם בחרו את השיר, כן, של מרימי היום. טוב, תשאל עוד שאלה. של מרימי, הוא ממש שמעת אותו. לא, לא, טוב, לא הייתי צריך... שאלה אחרונה, יאללה. יאללה, שאלה אחרונה. למי החזיקו הטלטלים יותר זמן, ליזר קון או לניסים גרם? מה זה? למי החזיקו הטלטלים יותר זמן, לניסים גרם או ניסים גרם, וניסים גרם, אצל ליזר זה שזירה. דודי פאטי מחוקר המוזיקה הישראלית מעריב, המון תודה לך, היה מצחיק. תודה לכם חברים. ביי. ביי.